אין בעיה, יש פה תאריכים מדויקים. מהראשון השמיני עד הראשון התשיעי. רגע שנייה, לפני שאנחנו פחות... עד איפה כאן, על הכביש? אין בה, אנחנו נצטרך עם טוב. אין בדל כאן! אורה! אין בדל כאן! גמות, הון! אתה עוד הפעם, חבר, יאללה. בבקשה. איפה הוא פה? איפה הוא? אין פי, אולי פה? לא הגיע לפה, אין פי. מה אמרכם לבואנה? הוא ליסה? לעבוד עם האנרכיסטים, לא להביא אותם לאזורנו, או כבר, אוקיי. תמיד, هذا قلت عبري عمر. حتى مشروع من هذا عول هنا.